שלום לכם. שוק הנדל"ן בארץ בשנים האחרונות דומה לרכבת הרים סוערת במיוחד. רגע אחד המחירים מזנקים בחדות, ואחר כך תוך דקות או שעות או ימים או חודשים חלה עצירה כמעט מלאה של הפעילות בשוק. אחרי הקורונה, העלאת הריבית, המלחמה, מה לא עברנו? השחקנים השונים בשוק הנדל"ן כבר מתורגלים היטב במשברים. מה שפעם היה מוגדר כחסר תקדים, היום כבר מתרחש אחת לתקופה וכולם כבר רגילים לנושא. אבל מה קורה עכשיו ומה יהיה הלאה? בשביל זה הבאנו שניים שמתמצאים בנושא, אודי חליבה ומשה אהרוני. שלום. שלום. אתם שותפים במשרד התיווך פוינט נדל"ן בירושלים. אז איך אתם מעריכים את המצב של שוק הנדל"ן בירושלים היום? שוק הנדל"ן בירושלים עלה כ-30% ב3-4 שנים האחרונות. אנחנו צופים שתוך חצי שנה או בזמן הקרוב כל השוק יתעורר חזרה ויחזור למה שהיה. אבל אין ספק שעלייה של 30% בתקופה כזו של 3 שנים, אני לא זוכר שהייתה מתקופת הקורונה. למעשה, בתקופת הקורונה, אנשים עטו על הדירות בלי לראות את המחירים. כל מחיר שהיה, שילמו להתקדם כמה שיותר מהר, לסגור, וזה מה שגרם לשוק להיות ככה. ואודי, אתה חושב שגם עכשיו אחרי הקיפאון הזה של תקופת המלחמה, אנחנו צפויים עוד פעם לזינוק? לגמרי. אני חושב שלאחר הקיפאון הזה, מכיוון שאנשים בשלב הזה יושבים יותר על הגדר ומחכים, כולם יושבים ומחכים, ככל הנראה חושבים שתהיה ירידת מחירים. אבל בסופו של דבר, מה שאני צופה זה שאנשים, הסבלנות שלהם תפקע, המלחמה תסתיים ככל הנראה בשנה הקרובה, בנוסף לזה, ירידת הריבית הצפויה, גם כן לאט לאט הריבית תרד, זה מה שיגרום בדיוק לפעולה של עליית מחירים. כמו שאנחנו יודעים, הכל זה עניין של היצע וביקוש. ברגע שהביקוש יגבר וההיצע גם ככה נמוך, זה מה שיגרום לעלייה מסיבית. זאת אומרת, להערכתכם גם בירושלים הביקושים הם כבושים כרגע והם יתפרצו בהמשך השנה 24? כן, אני חושב שכל הקיפאון של השוק שהיה והמלחמה שעצרה את השוק, יגרום לכל הלקוחות שישבו על הגדר לרוץ ולרכוש את הדירות. שאלה לשניכם, תהליכי התחדשות עירונית שמשפיעים מאוד על ערים בישראל, איך הם ישפיעו על הפעילות בשוק הנדל"ן? אז ככה, קודם כל אנחנו בהחלט רואים בעשור האחרון התקדמות מאוד משמעותית בנושא של התחדשות עירונית. הנושא הזה ממש בתנופה, אם כי לא מספיק. אם הממשלה באמת רוצה לגרום לירידת המחיר, אז צריכים להפשיר יותר קרקעות, יותר לאפשר ליזמים יותר אפשרויות בבנייה בהתחדשות עירונית. זה באמת משהו שאולי יכול לגרום לירידה מסוימת או להתמתנות של המחירים. מילה על הפעילות שלכם בפוינט נדל"ן? הפעילות שלנו, אני הקמתי את העסק הזה יחד עם שותפי אודי חליבה. אנחנו מאמינים שבשנת 2024, בשביל למכור נכס צריך לתת בלעדיות וצריך לדעת לייצג את הנכס, למתג אותו, למקסם אותו, להביא את המחיר הנכון. צריך מקצועיות, בכל דבר שאתה עושה צריך מקצועיות. זה גם סגירת משא ומתן, מאוד חשוב להביא את הנקודות למקום הנכון, להביא את הקונה ואת המוכר לנקודה שבו שני הצדדים יסכימו על כך, ולדעת להביא את הלקוח המתאים לנכס המתאים. מרגישים בשנים האחרונות ש90% מהמחירות מתבצעות על ידי משרדי תיווך. ואין תחליף לניסיון. לגמרי, בכל תחום. גם בנדל"ן ואולי בעיקר בנדל"ן. אני אסכם שאחרי השפל כנראה בא שוב הגאות. מה שאתם אומרים זה שההשפעה של המלחמה היא תהיה שוב כנראה זמנית גם על שוק הנדל"ן, ובתוך השנה הקרובה הפעילות בשוק הנדל"ן צפויה להתעורר גם בירושלים ולזנק אולי גם לשיאים חדשים לשמחתם של המוכרים ולמגינת ליבם של הקונים. אודי חליבה, משה אהרוני, פוינט נדל"ן ירושלים, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.